מעבירים את הקטע CE במשולש ABC. ידוע שזווית BAC, אני אסמן אותה, BAC, הזווית כאן, שווה לזווית ECB, ECB, אז זווית כאן. כמו כן אומרים לנו ש-BE אורכו 8 סנטימטרים, BE 8 סנטימטרים, ו-BC אורכו 10 סנטימטרים, מבקשים למצוא את כל AB. אוקיי, okay, אם נמצא את AE אז המצב שלנו יהיה טוב, נכון? אולי אין צורך בזה, בואו נראה למה בדיוק הכוונה כאן. שימו לב שכדי למצוא את AB, או בכלל כדי לענות על השאלה הזאת, אנחנו צריכים לבחור בין איזה משולשים נרצה לבצע דמיון. האינסטינקט הראשוני אומר שניקח משולש שהצלע AB מופיעה בו, וזה חייב להיות רק משולש ABC. הדבר הנוסף זה שנצטרך לבדוק האם במשולש ABC יש לנו מידע שאנחנו יכולים להשתמש בו. והתשובה היא כן, מכיוון שאנחנו כבר יודעים קשר בין זווית A לזווית במשולש אחר. אז כדאי להתחיל להסתכל על משולש ABC. אני ארשום אותו רגע, וננסה להבין לאיזה משולש אחר כדאי לעשות דמיון איתו. עוד דבר שכדאי לראות, עוד דבר נחמד במשולש ABC זה שיש לנו צלע BC, אוקיי? BE לא נחשבת צלע במשולש ABC, ולכן זה לא נחשב נתון שאני יכול להשתמש בו לעניין המשולש ABC. המשולש השני שאני רוצה להתייחס אליו זה משולש BEC, גם כי אין פה יותר מדי מה בשרטוט וגם כי יש לנו בו זווית נתונה, היא שווה ל-A. לכן אני אקח את המשולש ABC והמשולש BCE, ורק נרשום אותו נכון, A מתאים ל-C אז נפתח ב-C, B ו-B זה אותו דבר, ולאחר מכן E. אפשר לראות ששני המשולשים האלה דומים, מכיוון שיש לנו גם זווית משותפת. הזווית המשותפת נותנת לנו שתי זוויות, ולכן אפשר לבצע את הדמיון. מהדמיון עצמו נקבל את היחסים הבאים: AB חלקי BC שווה ל-BC חלקי BE שווה ל-AC חלקי CE. בואו נראה איזה מהם נוכל להשתמש לתועלת שלנו. אז AB נמצא כאן, לכן אני ארצה לקחת את היחס הראשון, את BC אני יודע ואת B אני יודע. אז מספיק לי לקחת את השוויון הזה, השוויון הראשון, להציב בו את המספרים ולקבל את המשוואה הבאה: AB חלקי 10 שווה ל-10 חלקי 8, ובסוף מקבלים ש-AB שווה ל-100 חלקי 8 שזה 12.5 סנטימטרים. אז מה שחדש בשאלה הזאת יחסית לשאלות קודמות או שאלות התחלתיות, זה שלא אומרים לנו בין איזה משולשים אנחנו צריכים לבצע את הדמיון כדי להגיע למה שאנחנו נדרשים. את זה אנחנו צריכים להסיק לבד על בסיס הנתונים שבתרגיל. בואו נרשום את הכל. היות ועיקר השאלה הוא סביב הדמיון, אני אתחיל בזוויות. עוד יש לנו ככה את זווית BAC ששווה לזווית ECB, וזה נתון. הזווית השנייה אני אקרא לה פשוט b שווה לזווית b, זוהי זווית זוהי זווית משותפת. מכאן נובע הדמיון, נרשום אותו משולש abc, דומה למשולש CBE, לפי זווית זווית, ויחס הדמיון ab חלקי b אני פשוט מעתיק פה מהצד. שווה ל-BC חלקי BE שווה ל-AC חלקי CE, יחס הדמיון. שלב הבא זה לרשום את הגדלים, אנחנו יודעים ש-BC שווה ל-10 סנטימטרים ו-BE שווה ל-8 סנטימטרים, שני אלה נתונים, ולכן מקבלים כי AB חלקי 10 שווה ל-10 חלקי 8, אני אפילו לא ארד עמוד, אני ארשום את זה כאן בצד, a,b שווה ל-12.5 סנטימטרים, זה משל, וכאן נרשום רק הצבה וחישוב. וזה הכל, כך אנחנו כותבים את ההוכחה לשאלה הזאת.